שלום לכולם, אנחנו עדיין במבחן מפמ"ר 2012, שאלת בונוס, בואו נראה אם נצליח לפתור אותה. איזה מבין הגרפים שלפניכם מתאים לתאר את גרף הפונקציה הזאת? ונמקו, כן? אז בואו נראה קודם את הפונקציה הזאת, אנחנו קצת נדון בה. אני רואה שיש לי פה במכנה, אתם רואים? במכנה יש לי את x מינוס 3, אז אני כבר יודעת שיש לי פה תחום הגדרה, תחום ההגדרה של הפונקציה, כן? x מינוס 3 בריבוע, לקחתי את המכנה, והוא לא יכול להיות שווה לאפס, כי אז אין לכל השבר הזה משמעות, לכל הפונקציה אין משמעות. אז x מינוס 3 בריבוע, אני מוציאה שורש ואני מקבלת x מינוס 3, לא שווה לאפס. אם עכשיו אני מוסיפה 3 לשני אגפים, אז אני מקבלת ש-x לא שווה ל-3. אז הפונקציה, אני כותבת פה, הפונקציה מוגדרת לכל x למעט x שווה ל-3. זה תחום ההגדרה. ועכשיו, אני מנסה למצוא את נקודת החיתוך של הפונקציה עם ציר x. בואו נמצא נקודות חיתוך הפונקציה עם ציר x. אז מה אני עושה אם אני רוצה למצוא את זה? נכון, אני משווה את y ל-0. אז x מינוס 3 בריבוע מינוס 4 חלקי x מינוס 3 בריבוע, שזה ה-y, נכון? זה. אתם רואים? שווה, אני משווה את זה ל-0. עכשיו, אפשר לומר שמציאת נקודת חיתוך הפונקציה עם ציר x היא זהה או שקולה למציאת נקודת חיתוך הפונקציה של המונה בלבד, נכון? אז בואו נתחיל עם זה. x מינוס 3 בריבוע מינוס 4 שווה ל-0. ואם אנחנו הרי יכולים להכפיל גם את המונה, זאת אומרת את שני אגפי המשוואה ב-x מינוס 3 בריבוע, בהנחה ש-x לא שווה ל-3. כן? ואז אנחנו מגיעים לכאן, עכשיו אנחנו מוסיפים 4 לשני אגפים, ואנחנו מקבלים ש-x מינוס 3 בריבוע שווה ל-4. נכון? מכאן, בואו נעבור, x מינוס 3 בריבוע שווה ל-4, אני עוברת לכאן, אז אני מוציאה שורש משני אגפים, ואני מקבלת ש-x מינוס 3 שווה לפלוס מינוס 2, כמו שמצאנו קודם. בדיוק עכשיו גם נעשה את זה, פעם אחת x 1 מינוס 3 שווה למינוס 2, ופעם שנייה x 2 מינוס 3 שווה ל-2. אם אני אוסיף עכשיו 3 לשני אגפים, כדי לבודד את x, אני אקבל ש-x1 שווה 3 פחות 2 זה 1. ואותו דבר אני אעשה פה, אני אוסיף 3 לשני אגפים, ואני אקבל ש-x2 שווה ל-5, ואלה שתי נקודות החיתוך עם ציר x, נכון? אז זה מה שיש לנו, ואנחנו עכשיו, זה מה שהיה 2, זה מה שהיה 3, אני הבאתי את זה כדי לדון בהם, זה 4, ואחרון חביב יהיה ה-1 הזה. אז בואו נדון ב-2. אתם רואים, יש לנו כאן, כן, הנקודה הזאת, x שווה ל-3,
הנקודה הזאת, x שווה ל-3, כאשר y שווה ל-0, נכון? על הציר. והנקודה הזו, והנקודה הזו היא לא, אינה בתחום ההגדרה. זה אומר שזה פסול. נעבור ל-3. ב-3, זה y שווה ל-4. אין בכלל נקודת חיתוך עם ציר x. אתם רואים? אבל אם אנחנו ניקח את המשוואה, אנחנו ניקח את המשוואה y שווה ל-x מינוס 3 בריבוע מינוס 4 חלקי x מינוס 3 בריבוע, ואנחנו נציב כאן במשוואה הזאת את x שווה ל-0. נציב x שווה ל-0. מה זה x שווה ל-0? נמצא את נקודת החיתוך עם ציר y. כן, יש פה את הנקודה הזאת, נקודת חיתוך. אז בואו נראה למה שווה y כאשר x שווה ל-0. אנחנו רוצים למצוא מציאת נקודת חיתוך עם ציר y. אז נציב 0, 0 מינוס 3 בריבוע, מינוס 4, חלקי 0 מינוס 3 בריבוע, שווה. זה יוצא 9 פחות 4 חלקי 9, וזה שווה ל-5 תשיעיות. אז y שווה ל-5 תשיעיות. נכון? ולא y שווה ל-4, אז גם זה פסול. נעבור הלאה. מספר 4. במספר 4, מה שאנחנו רואים זה שיש שתי נקודות חיתוך. אתם רואים? עם ציר. יש שתי נקודות חיתוך עם ציר x, נכון? בציר x, נכון? זה 9 כאן. כן, זה 1 ו-9. ונקודת חיתוך עם ציר y זה 1. אבל משהו פה לא מריח טוב. למה? y שווה ל-x מינוס 3 בריבוע מינוס 4 חלקי x מינוס 3 בריבוע. אנחנו יכולים לכתוב את זה בצורה כזאת, x מינוס 3 בריבוע חלקי x מינוס 3 בריבוע, מינוס 4 חלקי x מינוס 3 בריבוע. אתם רואים את זה, אני יכולה להפוך ל-1, זה שווה 1 מינוס 4 חלקי x מינוס 3 בריבוע. אז אנחנו רואים ש-y, 4 חלקי x מינוס 3 בריבוע, תמיד יהיה מספר חיובי. זה תמיד מספר חיובי. למה? מי יכול להגיד לי למה? יפה. 4 הוא מספר חיובי, x מינוס 3 בריבוע תמיד חיובי, כי זה בריבוע. ולכן הערך המקסימלי של הפונקציה יהיה תמיד קטן מ-1. אתם רואים 1 מינוס איזשהו מספר. זה אומר ש-y קטן מ-1. ופה אנחנו רואים ש-y שווה ל-1. אז זה גם לא נכון. בואו נבחן את המספר 1, שזה כנראה התשובה. אז ככה, אמרנו שתחום ההגדרה, כאשר x שווה ל-3, y לא מוגדר, נכון? ואכן, אנחנו רואים x שווה ל-3, אתם רואים? נקודת חיתוך עם ציר x, x שווה ל-5, ו-x שווה ל-1. זה בדיוק מה שמצאנו פה, הנקודות האלה. אז נקודות חיתוך
עם ציר X. X שווה ל-1 ו-X שווה ל-5. ואתם רואים כאן את הנקודה הזאת, נקודת חיתוך הפונקציה עם ציר Y. Y תמיד קטן מ-1 לכל X. מצאנו שנקודת חיתוך של הפונקציה עם ציר y זה y שווה ל-5 שיעיות, נכון? מצאנו את זה קודם. זאת אומרת שזה יותר קטן מ-1. זה במקרה כאשר x שווה ל-0. אז זה אומר לי שמספר 1 הוא התשובה לשאלה שנשאלה. זאת הגרף הזה מתאים לפונקציה שנתנו לנו. אז איזה מבין הגרפים שלפניכם מתאים לתאר? גרף מספר 1. ואנחנו נימקנו את השאלה הזאת, את התשובה, ולהתראות בשיעור הבא.